רחוק מהשער סנגוי, לא אמור להיות שם. אין לו דרך אחרת לקבל את הכדור, משום שהגנת רמת גן היא כל כך צפופה, והם יודעים את זה, אז הוא חייב לזוז לצדדים. דו המנגו עכשיו. אין לו אופציות, הוא לוקח את זה וזו לפנימה! איזה גול גדול! המנגו עושה את זה! איזה שער עמנואל המנגו! מרים את הראש בזווית, רואה שאין לו למי למסור, אז למה לא לברום? מסובב את הכדור כמו גדול, וזה 1-0 של אשקלון. הוא לא מסובב את הכדור, הוא בועט מהמקום, ואתה יודע כמה זה קשה לבעוט מהמקום, לבעוט טיל מהמקום, הוא מחפש למי למסור, הוא מרים את הראש. לא, הוא מרים את הראש, אין לו למי לתת. אף אחד לא עושה תנועה, הוא מניף את הרגל, בעיטה מהמקום, ובעיטה מדויקת, חדה, ישרה. איזה יופי. לפינה הגבוהה, שער פנטסטי, עד עכשיו בכלל יש לו משחק מצוין. תשמע, בליגת העל שלנו יש כל כך הרבה זרים שלא מגיעים לרמה שלו, אני לא מצליח להבין איך שחקן כזה, וגם צ'קנה, כן, לא נמצאים בליגת העל שלנו. שער בכורה בכל מסגרת של המנגוע, והוא מצא לו מקום יוצא מן הכלל לעשות את הראשון שלו. אשקלון עולה ל-1-0, אז כולם דיברו על רמת גן, קבוצת גביע טיפוסית, פייבוריטית. הנה אשקלון מגיעה, המנגוע עושה את זה. אגב, קיבל כרטיס אדום בשלב רבע הגמר נגד הפועל חיפה.